הוא נולד וגדל בתל אביב, בנם של מולי וקרמלה. בצבא הוא שירת בלהקה צבאית, ומיד לאחר מכן הוא פנה ללימודי תיאטרון באוניברסיטה, וכבר בשנה השלישית ללימודים הוא קיבל תפקיד ראשי בסרט, ומאז הוא שיחק בסדרות רבות, סרטי קולנוע, הצגות, תיאטרון. הוא נשוי לתמר ויש להם שני ילדים. ערב טוב, דן שפירא, מה נשמע? ערב טוב, עדן. זה כיף שבאת. ממש כיף. באמת? כן, אני שמח מאוד. אני בעלם, אתה גר ביפו. נכון, כן. זה קיום לא פשוט, לא? עם ילדים. כן, אני כבר 6 שנים גר ביפו, החלפנו 3 דירות, גם עברנו טראומה שם בדירה השנייה, השלישית שלנו. זו בעצם הדירה הרביעית כבר. נשרף לנו הבית, שרפו לנו את הבית, פרצו לבית, לבתים ברחוב קדם, שם על הים, 3 בתים באותו רחוב, וגנבו והציתו את כל הבתים, בתים של יהודים. וואו. כן, 3 בתים באותה שכונה. למה נשארתם שם? והכלב שלי היה בפנים. אוי, כן. נשרף? ג'ימי, הוא נחנק, כן, איזה פתיחה רומנטית לתוכנית. יואו, באמת? כן, כן, לפני כמה שנים. אבל בנימין נולד מאז. טוב, זה ברור. כן. כן, מה להשוות בכלל. כן. אבל אז למה נשארתם ביפו? יש בקסם ביפו, לא יודע, משהו שם תופס. כן? וגם פעם כתבתי לרבי, רבי מלובביץ', כתבתי לו פעם באיגרות קודש. והוא אמר לי שיש לי שם שליחות להיות שם, ובאמת מאוד מעניין שבדירה החדשה, שאני גר עכשיו, נפתח לי ממש מתחת לבית הסקילה, זה בית חבד של יפו עכשיו, שמנוהל ידי הרב שמעיה הכט והרב איתי גבאי, וזה ממש מתחת לבית שלי, ושם כל התפילות שבת, הלימודים, הכל קורה שם. וואו, אז הסתדר לך. הסתדר טוב. אבל ברחנו מה... זאת אומרת, אז חיינו בתוך ההארדקור של יפו, היום אנחנו חיים יותר על התפר, זה ממש על גבול תל אביב. כן, עם ילדים, זה נראה לי קצת מלחיץ כזה, אני רוצה להיות בנחת, אבל טוב, בסדר, אם יש לי... לא, זה אזור יותר... יותר רגוע. יותר רגוע. אוקיי. טוב, אני מתחילה את זה בכלל סתם, כי דיברנו על זה שנייה לפני, אז הייתי חייבת לדבר איתך על זה. לפני הקורונה, אתה אחד השחקנים הכי עסוקים שיש בתעשייה, מלא הצגות, מלא תיאטרון, מלא זה, מתגעגע על הבמה? יש געגוע, יש בהחלט געגוע. באמת היו לי 3 תפקידים ראשיים, כשהתיאטרון הופסק, שיחקתי ב3 הצגות, שאחת מהם גם אני כתבתי את העיבוד שלה, למחזה של איבסן בשם אויב העם, אויב הציבור, וזה נפסק באמת ברגע. יש געגוע, אבל מצד שני גם יש המון קסם בתקופה הזאת, והמון דברים חדשים טוב. שצומחים וקורים, והרבה הפתעות, אז אני פתוח לזה. התחלת להופיע גם כזמר? א', אני שר הרבה גם. אבל זה עשית את זה עוד לפני. כן, אבל לא. בכלל לא, לא רק בזה, משהו פנימי, נפשי, פתאום מתפנה מקום, כמו הרדיסק של מחשב, פתאום okay. מתפנה שטח, יש שטח יחסון חדש, בפלאפון, כמו שאתה מרחיב, קונה ג'יגאבייט, אז התפנה מקום. ונכנסו שם הדברים שממלאים אותי מבפנים. זה מין תקופה כזאת של זריעה, אני מרגיש, תקופה של כמו לזרוע זרעים באדמה. אבל יש אנשים גם מאוד מודאגים, בכל זאת, זה כל הפרנסה. כן, אבל אסור לדאוג. אסור לדאוג. נכון, בטח לא לפרנסה. צריך לסמוך באופן כללי, אנחנו... אתה מצליח? כן. לא לדאוג ולסמוך? תשמעי, תמיד יש דאגה, ותמיד יש חשש, זה לא שאין. אבל העבודה הפנימית, אני חושב, היא להתגבר על הדבר הזה כל הזמן מחדש, כל פעם מחדש, ולסמוך, ולדעת שאתה לא שולט בעולם, אלא שאתה צינור של משהו שקורה, אתה לא מנהל את הדברים. נכון. אתה יכול לעשות את הפעולות החיוביות, שאתה מאמין שהן הפעולות הנכונות עבורך, ועבור הסובבים אותך ועבור העולם, ואחר כך אתה צריך לסמוך על הבריאה, וכרגע זה מה שקורה, אז מה, נתווכח עם זה, זה מה שקורה. נכון. בוא נחזור רגע אחורה, אתה בכלל כילד רצית להיות שחקן כדורגל. כן, היה לי חלום כזה. נכון? היה לי 2 חלומות, זה היה או להיות שחקן כדורגל או להיות רוקסטאר. אופה. אף אחד מהם לא קרה. למה? אתה על הבמה לי, יש לך עם הגיטרה וזה, יש לך. מחזות זמר, את יודעת, רוקסטאר זה לא, כן, אני לא... למרות שכששיחקתי את מייק בראן... זהו. פעם אחת קפצתי לקהל. קפצת באמת גדול. באחד השירים הייתי שר חי, כן. אז פשוט ירדתי לקהל והתחלתי לטייל בקהל. הלכת על זה. הלכתי על זה, כן. זה היה הרגע רוקסטאר הכי גדול, הכי משמעותי שלי בחיים. טוב, זה גם משהו. כן. גדלת בבית בן יחיד, רק אתה. נכון. קשה להיות ילד יחיד? מורכב. נראה לי כל עצומת לב על ילד אחד, זה כבד. כן, זה מורכב, כן.
את מכירה את זה מהצד השני, כמה יש לכם? שישה שברים. שישה, ברוך השם. כן. כן, זה לא פשוט. גם עכשיו שההורים מתבגרים, אז אני מרגיש את ה... וואו. זה בעצם הכל עליך, אז אתה שלושת, אתה כל האחים, זה רק אתה. וגם בילדות יש בזה משהו, הכל תשומת הלב עליך. לקח לי המון שנים, אני חושב, להבין בעולם הזה שאני לא בן יחיד. זאת אומרת, נראה לי שגם הקשר שלי עם בורא עולם מתבסס על זה שמולו אני כן בן יחיד. גם לא בן יחיד בכלל, כי אני לא, אני, כולנו בנים יחידים, אבל יש לו איזו יכולת לראות אותך לעומקך, כבן יחיד. נכון. אז... אולי זה דווקא, כן, יש לך את היכולת הזאת להתחבר לזה בצורה כזאת. נכון, כן. ואבא שלך, מולי שפירא, איש תקשורת, מאוד דומיננטי, מאוד מורגש. זה מה שגרם לך לרצות להיות בתקשורת, או שזה איזשהו קול פנימי? לא, לא חושב. אני מניח שעצם העובדה שהתחנכתי וגדלתי בבית, שהתרבות הייתה... מתנגנת ברדיו והציורים על הקירות, נגיד רציתי לשים פוסטר בתור ילד, אז לא היה מקום על הקיר לפוסטר. גם לא בחדר שלך? כלום, החדר שלי מפוצץ ציורים של לאה ניקל ומרסל יאנג פה, וגלעדי ואברמוביץ', לא היה מקום לפוסטר. אז גדלתי לתוך עולם תרבותי מאוד מאוד עשיר, אני מגיל 6 רואה תיאטרון, אני מגיל 5 שומע אופרה, אני גדלתי לקונצרטים, גדלתי לזה. אז בטוח זה השפיע עליי באיזשהו מקום. בטח. אתה מגדל את הילדים שלך באותו צורה, הם שומעים אופרה ו... תראי, הבן שלי בן השנה, אני שומע אוזניות כרוני, מוזיקה, אני שומע מוזיקה כל הזמן. אני כמעט 24/7 שומע מוזיקה, כל רגע שיש לי, כן. אז הבן שלי הקטן, בן שנה, הוא תופס את האוזנייה, ובהתחלה הוא היה שם אותה בפה, עד שאמרתי לו באוזן, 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 והיום הוא שם אותה באוזן, והוא מקשיב איתי למוזיקה, והוא בן שנה. וואו. כן, אז אני מניח שכן, זה קורה. כן, ככה זה מתחיל. האמת שיש לי סיפור יפה על אבא שלך. אתה יושב פה ומדבר ככה בפסיכות, אתה יודע שיש לך בית כנסת, ושאתה בשבת יכול להתפלל, וחבד, ויגרות קודש, הכל זה כאן, אבל כמה שנים אחורה, עודד פגש את אבא שלך, הם היו שותפים לשולחן באיזו חתונה, ומולי לא הפסיק לשאול את עודד על התשובה, אבל כאילו כועס עליו, נכנס בו, מה זה השטויות האלה? עכשיו, עודד בהתחלה היה לו מין, זה היה בדיחה כזאת, שהוא אמר, זה אשתי, זה לא אני, זה אשתי, אז סתם, צחוק. כן. אבל הוא כאילו, מה זה צחוק? צחוק, צחוק, הוא היה מתחבא מאחורי זה, כן? צחוק, אבל את הבאת את זה, לא? לא, זה ברור, אבל הוא מהר מאוד, היינו ביחד, זה לא באמת שאני כל הזמן, והוא כאילו הסתרך מאחור, לא. אז הוא כאילו, והוא כאילו, מה זה השטויות האלה? אז מה זה אשתך? אז תעמוד מולה ותגיד לה שאתה לא רוצה. מה אתם מאמינים? מה אתם זה? מה אתם באים עם הילדים? ולמה אתם צחיקו ככה עם הילדים? וכאילו ככה, ואז... ועוד הדבר עליו, אני לא מבין, למה הוא, מה מולי רוצה ממני? מה, חושב, פת לו אם אני דתי או לא דתי, מה זה משנה לו, מה? ואז לא הייתי אפילו איך, אני אומר לו, תגיד, מה שלום דן? אז הוא אומר לי, נתחזק. הוא אומר, פתאום הבנתי את הכל, הבנתי את כל ה... הוא בעצם דיבר איתי, הוא לא דיבר איתי, הוא דיבר איתי בעצם. אז היה כזה, הוא בא הביתה, הוא נקרא מצחוק, הוא אומר לי, את לא מבינה, תראי מה זה, וסיפר לי את כל הסיפור. אז תופתעי לשמוע שאני מניח לאבא שלי תפילין. תשמע, אני שמעתי את זה, ואני מאוד הופתעתי, כי הוא באמת היה לו קשה עם זה. הוא לא מסכים להכל, רק שמה ישראל, ככה זה, אבל זה גם משהו. זה מלא. אני מניח לו, ואנחנו לפעמים עושים, אני בא לעשות לפעמים קידוש או משהו. מדהים. כן, אני חושב שהוא גם רואה שזה, הוא לא יכול להתווכח עם זה שזה עושה לי מאוד טוב. מבינה? זה שינה אותך? בטח. כן? ברור, בטח. איפה, במה? אני הרבה יותר שלב, אני הרבה יותר רגוע, אני הרבה יותר נוכח. אז אני לא יודעת, אבל אתה הרבה יותר רגוע. מה? זה אני לא יודעת, אני נוכח, אני לא יודעת, זה כבר הרגיש פנימי. יותר, כן. אני מרגיש יותר אבל נוכח. אבל רגוע, אני מרגישה את זה גם מאוד. כן. כאילו משהו מאוד נרגע. וואי, מדהים. אני הייתי, אולי קשור לזה שאני בן יחיד, אבל הייתי פרא אדם, הייתי בן אדם מאוד, גם בעבודה שלי, גם המקצוע הזה, שמעתי לו שבתור מייק ברנט קפצתי לקהל, זה לא דבר שהוא שגרתי, זאת אומרת, זה לא דבר ששחקן עושה בתיאטרון. אני הייתי פרוע, אני הייתי מאוד טוטלי. אני חושב שחיפשתי באיזשהו מקום, מקום טוטלי בחיים, ומצאתי, זאת אומרת, זה הדבר הכי טוטלי שיש. נכון. שמכיל איזושהי חירות. אני חושב שתמיד השאיפה שלי הייתה לחופש,
זה תמיד מה שרציתי, שלא יקלעו אותי, שלא יגבילו אותי. להיות חופשי. אז איך אתה יכול להגיד דווקא בתור, הרי זה הפחד של אנשים על הדת, שזה הכי קולה. פשוט, אני לא יודע איך להסביר את זה, אבל זה פשוט הפוך על הפוך. כי זה חירות אמיתית, זה באמת חירות. התחושה היא של חירות, התחושה היא של חופש. אתה לא... כי בלבלו אותנו שחירות אמיתית זה לעשות מה שבא לנו. זה לא חירות אמיתית. זה להיות עבד ליצרים, לרצונות, לדחפים לנפש הבהמית. זה לא באמת חירות אמיתית. נכון. אבל זה לא פשוט. ואם אנחנו מדברים על הטוטליות הזאת... פשוט זה לא. לא. שום דבר לא פשוט. לא, שום דבר לא פשוט. לא פשוט להיות פשוט. אבל אם היה פשוט, זה לא פשוט להיות פשוט. זה שלום חנוך. נכון. בדיוק. ואם באמת מדברים עליך כשחקן, אז היית, אני לא יודעת איך זה היום, אבל היית באמת מאוד טוטלי, זאת אומרת, שעשית תפקידים, אתה הלכת הכי קיצון שיכול להיות, מה הדבר הכי קיצוני שעשית בשביל להתחבר לאיזושהי דמות? כל דמות לקחתי מאוד רחוק, כל דמות. מה, חיית אותה ביום-יום גם? תראי, אם דיברנו על מייק ברנט, אז טסתי לפריז לחודש, ולא הייתה אבן בפריז שלא דרכתי עליה, שמייק ברנט לא היה בה. נסעתי לז'נבה, שם היה ניסיון ההתאבדות הראשון שלו, ששיחקתי במחזה אקוס, שזה מחזה מאוד קשה, על נער שיש לו איזו הפרעה פסיכולוגית עם סוסים, עד שהוא מנקר להם את העיניים. בדרך כלל, בתיאטרון זה טרגדיות, זאת אומרת. כן, ברור. גם שייקספיר, גם בדרך כלל זה טרגדיות איומות. זאת אומרת, הם או רוצחים, או מתאבדים, זה תמיד נגמר רע. וזהו, אז איך אפשר לקחת את זה? אתה חווה את זה על הנפש שלך, זאת אומרת, בסופו של דבר זה, אתה שמה, אם אתה לא עובד על השכל, ועל הלב, ועל הרגש, ואתה לא מחובר לעצמך, אתה יכול לגמרי ללכת לאיבוד. והיו תקופות בתחילת הדרך שאני קצת הלכתי לאיבוד, הייתי עושה תפקידים נהדרים, אבל הייתי חוזר והייתי שבר כלי. כי לא היה אותך בתוך זה, היית כבר הולך לאיבוד בתוך הדמות? הייתי נהיה הדמות הזו באיזשהו מקום, והייתי מסיים הצגה, והייתי עצוב נורא, הייתי נורא נורא עצוב, וזה לא שווה. זה לא שווה, זה לא שווה. כי אפשר גם לשחק ממקום אחר. אפשר לשחק ממקום אחר, היום אני יודע את זה. אני חושב שעדיין יש בי את הטוטליות הזו, אני עדיין הולך רחוק. אבל אני יודע להגן על עצמי, אני יודע לשמור על עצמי, אני יודע מה הגבולות שלי. דעות חשובות מאוד. כן, ובסופו של דבר נראה לי שאתה גם נהיה שחקן יותר טוב. כי משהו בטוטליות הזו, גם יש באיזה, זה כמו הבעלי הזה, זה אותו מקום. נכון. זה איזה פראיות שהיא בלי שליטה, ובסוף אין מה לעשות. אדם כשהוא כן בשליטה, והוא מחזיק את הסוס שלו, הוא יודע לשמור, אז הוא... הוא באיזשהו מקום יותר פתוח. מעניין. לא בדקתי. הפוך על הפוך, העולם הוא הפוך על הפוך. הפוך על הפוך לגמרי. כן. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, וכבר אנחנו חוזרים, תישארו איתנו. תודה שחזרתם אלינו, איתי נמצא הערב השחקן דן שפירא. בוא נדבר באמת על כל העניין הזה עם הקדוש ברוך הוא, הדת, הקרבה, לא, איך בכלל זה התחיל? אין לי מושג. לא, באמת אין לי מושג. כן, כי הוא שולף אותנו. אני לא יודע, אני באמת יודע שיש אנשים שיש להם איזה סיפור או איזה... רגע מכונן. רגע מכונן. לא היה לי, לא היה לי רגע כזה. לא היה איזה משבר, לא היה איזה... לא, למה? לא חייב את משבר, יכול גם... בדרך כלל, הרבה פעמים, אני לא יודע, לא היה לי איזה התגלות גם, אני לא זוכר רגע. אני כל הזמן מנסה לחשוב על זה, מתי זה התחיל, ואני לא באמת יודע. אולי סתם הלכת לאיזה שיעור וזה... התחברת? לא יודעת. יכול לא להיות. זוכר. אני זוכר, אני יודע שזה התחיל עוד כשהייתי רווק, עוד לפני שהכרתי את תמר אשתי, שגרתי בתל אביב, וכבר אז התחלתי לקבץ חברים שמתעניינים בתחום, מה שנקרא. כן? היינו נוסעים ככה לאיזה קברי צדיקים קצת, פתאום למירון קצת, והייתי נהנה מזה, וכבר אז זה התחיל, זאת אומרת, הזרעים של זה. ועם השנים זה הלך וקיבל איזושהי בשלות, איזו משמעות. גם מצאתי את המקום שלי בתוך זה, אני חושב, כל מה, אתה מחפש עוד ועוד, אבל כן העמקתי שם, זאת אומרת שזה הפך להיות דרך חיים בשבילי, או חלק משמעותי בחיים שלי. ואיך תמר קיבלה את זה? או מקבלת את זה עדיין? עד היום. עד היום. איך? זה מורכב, זה מורכב, זה מורכב. תראי, היא הכירה אותי אדם... לא אדם שמתפלל שלוש, זה גם לוקח זמן. נכון. להתפלל זה לוקח זמן. אתה מתפלל שלוש תפילות? כן. וואו. כן, בטח. טיל, לא בטח. אתה יודע, לא בטח, יפה. כן.
אז זה גם לוקח זמן, זה מבחינתה גם לפנות זמן לזה, זאת אומרת, אני לא יכול להיות עם הילדים, כי אני עכשיו מתפלל שחרית, או עכשיו אני מתפלל מנצות. זה גם מצריך זמן, זה גם שבת, נניח. שבת, אני שומר שבת. והיא? היא לא. אה. היא לא שומרת. אבל היא כן מכבדת את זה שאני כן שומר. אנחנו כן עושים קידוש ביחד, ואני בבית כנסת רוב היום בשבת, והילדים באים איתי לבית כנסת. אחותה חבדניקית. אחותה. וואו. אז היא מכירה את זה מקרוב, כן. וגיסי הוא גם חבד. חבדניק מן הסתם. אנחנו חברים טובים. אז גם הוא, יש לו איזה נגיעה שם. אבל היא כאילו חזרה בתשובה, אחותה אחר כך. זה לא משהו שהיא גדלה. דומה לסיפור שלה קצת, אתה מכירה את זה. אין, הודו, זה מאיר את כולם. מי שנוסע להודו, אחר כך חוזר בתשובה, הבנתי. כן, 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 אין, הודו זה... לא היית בהודו, אה? לא הייתי בהודו. כן, הודו עושה את זה. אבל בכל זאת, אז היא פוגשת את זה בבית שלה הפעם הראשונה. היא הייתה בהלם? תראי, זה תהליך, זה הרי לא קרה ברגע, זה תהליך משותף, זה דרך שעוברים ביחד. אני חושב שהיא היום גם, כמו אבא שלי, רואה את ההשפעות החיוביות של זה. על המשפחה, אני הייתי בן אדם הרבה יותר משפחתי, הרבה יותר ביתי, המשפחה, הגרעין של המשפחה. גם הסברתי לה שכשאני מתפלל, על מי אני מתפלל? נכון. על מי אני מתפלל? עליה ועל הילדים, על מי אני מתפלל? נכון. קודם כל, דבר ראשון, כי אני זה היא, אני זה הם. אבל לא מפחיד עם העבודה, עם התיאטרון, זה כן. הצגות בשבת, זה... אז הפסקתי לשחק בשבת. הפסקתי, בשלב מסוים הפסקתי להופיע בשבת. החלטתי שזה החלטה שאני לוקח, ואני שלם עם ההחלטה הזאת. אני אוהב להיות בבית בשבת גם, אני אוהב להיות עם המשפחה, אני אוהב את הקידוש, אני אוהב את ה... למי שכוח לצאת, ברגעתי שאני יוצא לעבוד בשבת, אני לא בא לי, לא בא לי לצאת לעבוד, באמת. אז... איך קיבלו את זה בתיאטרון? תראי, זה מורכב, זה לא פשוט, כי התיאטרון הוא... הערב שישי זה ערב חזק מאוד בתיאטרון. אז גם יש לזה השלכות, זאת אומרת, יודעים שאם מלהקים אותי לתפקיד, אז יצטרכו להביא לי דאבל, למקרה שהם רוצים להציג גם בשבת, כי מישהו יצטרך להחליף אותי, זאת אומרת, מראש יצטרך להיות עוד בן אדם בתפקיד. יש לזה מחיר, יש לזה השלכות. אבל... אתה שלם עם זה. כן. קרה לך כבר שאמרו לך, אנחנו רוצים אותך, אבל אין, אתה לא עובד ב... לא, בתיאטרון זה עוד לא קרה לי. קרה לי הרבה הופעות שרצו לסגור בשישי בערב, ואמרתי לא, והציעו יותר כסף, ואמרתי לא, צריך להיות עקבי במקום הזה. כדי, לא היה איזה רגע שאמרת רגע, כדי... אולי. בהתחלה. כן. בהתחלה עוד היו לי כאלה, שגם הייתי לוקח פתאום. כבר לא רציתי, אבל אמרתי, טוב, יאללה, אחרון. כן, אחרון. מהיום. ולאט לאט, פחות ופחות. אתה מרגיש שאתה מצליח לחבר בין כל העולמות? אני עובד על זה מאוד מאוד חזק. אני מרגיש שאולי אחת השליחויות שלי בעולם זה לנסות ליצור איזשהו גשר בין העולם החילוני, so called, לבין העולם הדתי. כי אני באמת רואה שיש בחברה הישראלית, אני לא אוהב להגיד את זה, אבל יש סוג של איזה נתק, או איזה קרע, או איזה אי-הבנה, אני מרגיש, בין, אני גם חווה את זה עם אנשים שאני מדבר איתם. בין האנשים המאמינים או הדתיים לבין הלא דתיים, והיה לי פחד גם כשהתחלתי להתעסק בתחום הזה, ולעבוד בתחום הזה, ולעבוד בערוץ הידברות, ולעבוד בערוץ 20, אז התחילו להיות לי חששות, כמו, מה, רגע, ומה, אז מה, אני עכשיו אני אקוטלג, אני הופך להיות משלהם, זאת אומרת, זהו, אני כבר... עברתי מחנה? לא, אני אותו בן אדם, ויש לי עדיין מה לתת בכל העולם. נכון. זאת אומרת, אבל זה חשש שהוא בהחלט קיים, ולקח לי זמן, אני אחרי, לא יודע, להעלות פוסט שלי בפייסבוק שמדבר על אמונה, או שמראה דברים שקשורים, לקח לי זמן, בהתחלה לא עשיתי. עשיתי את זה כזה מאוד עם עצמי. היום אני כבר אומר, מה שאני עושה זה מה שאני עושה, ואני באמת עושה גם וגם. זאת אומרת, אני נכון. לא אעשה צ'כוב. או לא אעשה שייקספיר, אני ממשיך... יהיה חבל, אם לא תעשה. נכון, אני באמת חושב, אני באמת חושב ככה. אבל זה גם מאוד מאתגר, זאת אומרת, עולם התיאטרון הוא...
טוב, אולי זה דווקא אפילו מקום כזה, אפילו אנשים שהם לא שומרי תורה מצוות, בתוך זוגיות, שאני רואה שחקנים על הבמה ונגיעות וזה, אני כאילו אומרת, וואי, ואחר כך חוזרים הביתה, ולא יודעת איך עושים את זה. אני מניח שיש דברים שעם הזמן ימתן. אני חושב שאם אתה באמת מביא את עצמך, מה שחשוב בסופו של דבר זה לא הדברים האלה. זה לא אם אתה עובד בשבת, וזה לא אם אתה נוגע או לא נוגע, זה פחות משנה. זאת אומרת, מה שמשנה זה האסנס שאתה מביא לתפקיד. ויכול להיות שיש גם תפקידים מסוימים שאני לא אעשה היום. אני גם את זה מקבל. זאת אומרת, אם משהו לא יתאים למקום של הנפש שלי, איפה שהנפש שלי נמצאת, או לא יתאים לבמאי, שנגיד אני לא יכול לעשות דברים מסוימים, אז אני מקבל את זה שחלק מהדברים אני אוותר. אבל היום אני מרגיש שאני יכול לעשות הכל. זאת אומרת, אין לי... נגיד במקומות האלה של הוויתור, תמר איתך? באיזה מקומות, באיזה נקודות של הוויתור? ויתור של, למשל, על תפקידים מסוימים, או על משחק שהוא יקרה בשבת. לא, בדברים האלה היא לא מתערבת לי בכלל. לא מתערבת. היא ממש סומכת עליי שאני יודע מה אני, מה אני עושה. כן, מה הכי טוב בשבילי. כן, זה נכון. בתור ילד, בבית גדלת מאוד על מצוינות. הכל זה כזה best, להיות הכי טוב, להיות הכי זה. אתה עדיין כזה? שהשתחררת מזה? אני חושב שקצת השתחררת מזה. אני זוכר סיפור ספציפי פעם שהבאתי 90 ומשהו, ואבא שלי אמר לי למה לא 100. יואו, איזה קשה זה. כן. אבל היום אני... נראה לי שאני יותר סלחן כלפי עצמי גם לטעות, ופחות אחוז רק בלהצליח. זה כן חשוב להצליח, אני כן רוצה להצליח. זאת אומרת, יש לי שאיפה להצלחה. 80 זה גם הצלחה. כן, נכון. ולפעמים יש את השיר הזה של דודו טסה, לפעמים עדיף כישלון מפואר. נכון. מחלומות במגירה. נכון. אני מאמין בזה, לפעמים צריך להיזרק וגם לטעות, ולא רק להיות עסוק בלהצליח, כי אז אתה כל מיני מנסה, אתה נהיה בן אדם קצת טייט, אחוז, כאילו כן. טייט, כן. אתה לא משחרר ואתה גם לא יכול לפרוץ דרך ככה. איך תעשה דברים חדשים, איך תמציא את עצמך מחדש, אם לא תאפשר לעצמך גם לטעות. לפעמים הטעויות לומדים הכי הרבה, אני עשיתי הרבה טעויות בחיים. אז אני יודע שדווקא מטעויות צמחתי. זה בטוח. אז איך אתה עם ביקורת? תראי, שנים היה לי בעיה עם השם שלי. קוראים לי דן. כן. באמת חשבתי שדן זה דין. לדון, זה ביקורת בעצם. שזה יושבת דן. כן, נכון, גם. ופעם אחת שפגשתי איזה מישהי שהתפללה על הקבר דן בבית שמש, שאלתי אותה מה השם הזה אומר, היא אמרה לי שדן באמת היה השבט המאסף, והוא ליקד את כל האבדות ואת כל הדברים שאנשים שכחו, ואנשים שהיה להם יותר קשה ללכת, והנוודים, כל מיני וואו. כאלה, ושבמטאפורה דן מאחד שברי הנשמה. וואו, ואז אמרתי, אוקיי, בסדר, שנים אני סניתי את השם שלי, אני לא יכולתי לסבול את זה, שזה משהו ביקורתי נורא הרגשתי. וגם הרגשתי שיש לי המון ביקורת עצמית. מאוד ביקורתי כלפי עצמי, מאוד. וכלפי הילדים? פחות, פחות. האישה? קצת. עובד על זה. צריך לעבוד על זה. איך האבהות שינתה אותך? וואו. כן, ממש. כן? ממש. כן, אני חושב שאני אבא טוב. ברוך השם. כן. מסור לילדים. מאוד. מאוד, אני איתם, אני רואה אותם, אני עושה את כל מה שעושים. אני מחתל, אני מחליף, אני לוקח לגנים, אני מסדר אותם בבקרים, אני מביא אותם, אני מאוד איתם. זה גם מה שלמדתי, כי פעם, נניח, הייתי קם בבוקר, הדבר היחיד שהייתי חושב זה רק עבודה. ורק, רק, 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 באובססיה כזאת של רגע, נתקשר לזה, הוא קיבל אותי, הוא לא קיבל אותי, הסוכנת הזה. עכשיו, זה לא שהיום אני לא חושב על הדברים האלה, אני עדיין חושב על זה, אבל כשאני מכין את הילד שלי בבוקר, אני לא מרגיש שזה איזה סיוט שצריך להיגמר כדי שאני אוכל להתפנות להתעסק בעבודה. אלא אני נהנה מהילד באותו רגע, כי אני מבין שהחיים הם לא רק העבודה, הם לא רק העבודה, הם קורים עכשיו, כרגע, בכל רגע. צריך ליהנות מהם עכשיו, כשהם קורים. ולא... מה שינה לך את הגישה בדבר הזה שאתה מדבר? אמונה. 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 אמונה משנה הכל. נכון. אני לא יכול להבין איך בן אדם יכול לחיות בלי אמונה, באמת, אני לא יודע. אני מעריץ את האנשים שמצליחים. איך הם עושים את זה?
לא יודעת לענות על זה גם? לא יודעת. לא יודעת. ברוך השם, אני מהצד של המאמינים, אז אני לא יודעת. מה אתה יותר אוהב? לעמוד על תיאטרון או מצלמה? גם וגם. יש קסם בכל אחד מהם. אני באתי מתיאטרון. זאת אומרת, התיאטרון הוא הלב שלי, וכזה אני... יושב עליך, התיאטרון. תראי, יש בתיאטרון משהו, התיאטרון, כמו שאני רואה אותו, יש לו תפקיד בחברה הישראלית, ובכלל בעולם. גם התיאטרון העולמי, איבסן ושייקספיר ומולייר, ודיברנו קצת על הצ'כוב, הם כתבו מחזות כי הם רצו להשפיע על החברה, באמת, הם רצו להגיד משהו על החברה, על הפסיכולוגיה האנושית, על ה... לפעמים זה יכול להיות פוליטי, לפעמים זה יכול להיות חברתי, אבל באמת הייתה איזו אמירה, והם עשו, התיאטרון אמור להיות כיכר העיר, הוא אמור להיות המקום שבו דרך אומנות מדברים על הדברים שהחברה צריכה לדבר עליהם. היום התיאטרון הוא פחות שם כבר, לצערי. אני מאוד נלחם שהוא כן יהיה שם, כי אני מאמין שזה התפקיד שלו. לכן אני כל כך אוהב תיאטרון, כי אני חושב שיש לו תפקיד בחברה. מה שהטלוויזיה היא יותר קלה, יותר בידורית, היום גם התיאטרון הוא מאוד מאוד בידורי. מאוד בידורי. אבל לדעתי זה טעות של התיאטרון. כי הוא מנסה להתחרות במפלצת שהיא הרבה יותר גדולה ממנו. תראו, הוא צריך להחזיק את עצמו. אין מה לעשות. בסופו של דבר, תיאטרון הקאמרי, שאני שחקן שלו, צריך להביא עשרות אלפים של אנשים, מסות של אנשים. ואנשים לפעמים לא כל כך רוצים לחשוב. הם לא רוצים שיעמתו אותם עם שאלות. לפעמים אנשים רוצים שיהיה להם פן ולשכוח, ולהגיד, הייתי בתיאטרון, ובזה זה נגמר. אבל בעולם יש תרבות תיאטרון מאוד מתקדמת. זאת אומרת, אני יודע שבעולם, מקומות מסוימים, בפריז, בברלין, באירופה, יש המון מקומות שהתיאטרון הוא תיאטרון מאוד חכם ועמוק, מאוד. ושואל שאלות. אני לא יודע למה אנחנו לא שמה, אבל אני מאמין שזה עוד יקרה. יכול להיות שהקורונה תעשה איזו השפעה, כי פתאום התיאטרון מצא את עצמו... הגוף כמעט הראשון ש... היה מחוץ לגל. שמחוץ לגל. ואולי, אולי, התיאטרון יצטרך להמציא את עצמו מחדש. זה התקווה שלי. יאללה, הלוואי. כן. מה אתה מאחל לעצמך עכשיו? חגגת יום הולדת לפני שבוע, יום הולדת 40. מה אתה מאחל לעצמך? האמת שאני מאחל לעצמי להמשיך בדרך שלי. אני חושב שאני בשנים האחרונות בדרך טובה ובונה. אז אני מאחל לעצמי שיהיה לי את האומץ להמשיך בדרך הזאת, לא להרים ידיים, לא לוותר לעצמי, לא לברוח, לא לחפש קיצורי דרך, להמשיך בזה. ומאחל לעצמי עוד גם לצמוח במקצוע שלי כשחקן, להתרחב, לעשות מוזיקה, להנחות, לשחק, ועוד ילדים. עוד ילדים, חובה. עזרת השם. שיהיה לך בהצלחה עם כל החלומות, אולי ותגשים את הכל, והכל יקרה כמו שאתה רוצה. תודה, תודה שבאת לתוכנית. תודה רבה. תודה שהזמנת אותי. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה טוב.